אני מאוד מאוד שמח להזמין את הסטארט-אפ שנוצר בתוך המאיץ, אוקיי? סטארט-אפ פיטיו-אפ. פיטיו-אפ קם לפני חודשיים, שלושה בערך, כבר יש לו 100 לקוחות, הרבה מאוד ארגונים גדולים הביאו עניין. כבר ראיתי שמתחילים לחבר אותם לעוד כמה ארגונים, אז אני שמח מאוד להזמין אתכם, ואני שמח גם להזמין את עדי. שלום לכולם, שמי עדי שיין, השותף הנדר של הנדר של חן גלעדי, ואנחנו... ואנחנו פיט יו אפ, פלטפורמה מקוונת שמורי ספורט. חיי היום-יום המודרני מאוד מאוד עמוסים, בין אם זה עבודה, לימודים, משפחה, קשה מאוד למצוא בשעה ביום או בזמן ביום שבה אנחנו נוכל לעשות ספורט. ואנחנו יודעים וזה בסדר, כולנו רוצים לעשות את זה, אבל איכשהו בדרך זה מתפספס. וזה הספורט לפי... סיבות לפי האקדמיה, זה גם זה. סיבות לפי האקדמיה במחקר יש 5 סיבות קריאות שהן לוח זמנים מאוד עמוס, מחיר יקר של שיעורי ספורט, קשה לשבור את השגרה ולעשות את האימונים. מזג אוויר בארצות מסוימות שקשה לצאת מהבית והדימוי עצמי של חלק מהאנשים. וגם אם הצלחנו להתגבר על כל המכשולים האלה ולהגיע לחדר כושר, תמיד איכשהו נמצא את עצמנו בשורה האחרונה, אפילו לא רואים את המדריכה. ולכן אנחנו מרגשים ושמחים להציג בפניכם את פיט יו אפ. כמו שאני ציינה, אני דבר רבי, יש לנו המון חסמים לעשות שבועי חושב, לעשות חושב בכלל, ואנחנו במילים שמתלות על המערכת שלנו, אנחנו נוכל לעשות מערכה בכל הנושא של לימוד כושר מהבית. המערכת שלנו נראית פחות או יותר כך, במסך אתם יכולים לראות במסך גדול, שיום מוקלט. אנחנו יכולים לראות שיום מוקלט, יש מספר מוקדמים, אנחנו יכולים לראות אחד את השני, הכל קורה בו זמנית. שם מדריך אמיתי שצופה בנעשה, מתקן את האנשים, מעודד אותם. אז מה מייחד אותנו בעצם מכל השירות, כל הפלטפורמות האחרות של דוד אפרונט פרנס? אז אנחנו נותנים מערכת שמאפשרת לאנשים, ובמיוחד מערכת ללמוד אנשים, כשיש מדריך אמיתי שצופה, מתי שהם רוצים, כמה שהם רוצים, דברים ששמעים שלהם בחודש. הדבר הזה אמור לעשות מהפכה של ממש בכל הנושא, ובגלל זה לעודד את האנשים ולהתאמן יותר. אנחנו מאמינים שלהתאמן לבד, בבית, זה לא דבר טוב, זה לא מוגן סביב, ולכן את כל הנושא החברתי אנחנו נותנים לדגש רב מאוד אצלנו. אנשים מתאמנים ביחד עם אנשים אחרים, ובאמת נוסף, אם רוצים להגידים המקפות יותר, אנחנו נכנסים את כל הנושא של מספור. לתת כל הנכסים ולתת כל הנכסים. כל מה שצריך להשתמש במערכת, זה בסך הכל לפטופ, אייפד, טאבלט וכדומה. ובאמצעות המצלמה בלבד אנחנו יכולים להוציא מספר מדדים פיזיולוגיים שאמורים למדוד את הפעילות ולאפשר למתאמנים לקבל את חוויית המתאמנות. כמו שיר שציין, אנחנו מדברים שלושה חודשים, במהלכה המתאיש צריך לפתח מוצר עובד. יש לנו 100 לקוחות, אומנם לא משנים, אבל התקופה שבוע הבאה, אנחנו כל הלקוחות משנים. וכדי לקצר את כל התהליכים ולחשוף את המערכת בצורה יותר רגילה, אנחנו נחשפנו מספר מופעים מסוימים, שיש שם תוכניות חיוביות לעובדים, וכחלק מהטובה לעובדים, יצאנו את המערכת שלנו. אז עולם הפיטנסטארס בערך העולם מוערך ב-78 מיליארד דולר, ב-12.5%. העולם כולו מלווים 131 אנשים.
67% מתוכם לא ממש מנצלים את הבנוי שלהם. לכן צריך לרצות פתרון אחר. פיקיו-אפ פועלת בשני הסיבים. פיק אחד זה ללקוחות פרטיים, דרך אתר האינטרנט, או כמו שכן ציין, דרך ארגוני הרווחה. הפיק נוסף שנמצא בבדיקה זה B2B עבור מלונות. זאת אומרת שאורח שהגיע למלון יוכל להתאמן ולעשות ספורט מהמלון. בשנה הקרובה אנחנו מתחילים לעשות פיילוט בישראל, ולאחר מכן כמובן להתרחב בחו"ל. מה שנוסף, אם מסתכלים על המתחרים האחרים בתחום, אז נסתכל על שני צעדים מרכזיים. הצעד הראשון, כמה השיעור מפוקס לכושר, כמה השיעור מפוקס לכושר. הצעד השני קשור לכמה חוויית משתמש גם היא מותאמת לכושר. ואנחנו יכולים להגיד בתוכו שבשנתיים הקרובות אנחנו יכולים להגיד את השיעור בשני המתחרים הללו. כי כמובן ישנם מוצרים תחליפיים בשוק, בין אם זה שיעורים מוקלטים או מוצרי IoT וכדומה. הצוות. היה לנו מזל באמת גדול, ויצא לנו להכיר במסגרת מאיץ הנגב פרטנרים מדהימים. הצוות מורכב משלושה יזמים, שלושה מייסדים. חן גלעדי, COO, שיש לו רקע טכנולוגי עשיר, ועבר גם ביזמות, חברה רווחית. אני עדי שיין. מהנדסת מערכות מידע ויזמת, השותפה האדוויזור המייסדת השלישית, היא שרקע תואר שלי ב-MBA, רקע טכנולוגית, ויוצאת יחידה טכנולוגית מובחרת. בנוסף, יש לנו 22 מתמחים מאוניברסיטת בן גוריון, מפקולטות שונות, מהנדסות, תעשייה וניהול, מערכות מידע, חשמל, ביו ורפואה, שעוזרים לנו חבורה מדהימה, ואנחנו באמת שמחים להיות חלק מהתהליך ושל קבוצה איתנו. אז כמו שראיתם, שלושה חודשים עברנו כברת דרך מדהימה, עם למעלה מ-15 פיילוטים, יותר מ-100 יוזרים שהשתמשו במערכת, פיתוח. וכעת אנחנו נמצאים בשלב שבו אנחנו מגייסים כסף, שיוביל אותנו להצליח להתקדם ולכבוש את המטרות הבאות. פיקיו-אפ מגייס 1.4 מיליון דולר, כדי שתוך שנתיים יהיו לנו 316,000 לקוחות משלמים, מה שיוביל אותנו ברווחיות של 5 מיליון דולר בחודש. אז תודה רבה לכולם, אני אשמח שתשאלו.